אוקיי, אז שלום לכולם, אני פה עם לירוי. מה קורה פוקימון גו? עכשיו מצמיעים את הסימניות הזה. זה הקטע משהו. היי, תרכז בפוקימון. זה לא טוב. יש פיקאשו, אני לא לחוץ. שומעים את השיר הזה? אם אתם שומעים זה מעולה. הכל כבר מוכר. אומייגאד. אומייגאד. זה שם של צ'רמנדר. נה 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 נה. בואו נתקוף את הוופוריון. ופורי ופורי ופוריון ופוריון. אז כן, פה נמשיך. לא. אוקיי, זהו, אפשר להפסיק כי הם עכשיו הגיעו וצריך זה. יאללה, להפסיק? כן, מפסיקים.